לאורך ההיסטוריה האנושית, 3 מילים קטנות שלחו משוררים לדפים הריקים, פילוסופים לאגורה, ותוהים אל האורקלים. מי אני? מהפתגם היווני העתיק שכתוב על מקדש אפולו, דע את עצמך. להמנון הרוק של להקת מי אתה? פילוסופים, פסיכולוגים, אקדמאים, מדענים, אומנים, תיאולוגים ופוליטיקאים, התמודדו עם נושא הזהות. ההיפותזות שלהם שונות מאוד, ואין הסכמה נרחבת לגביהן. אלה אנשים חכמים ויצירתיים, אז למה כל כך קשה להגיע לתשובה הנכונה? אתגר אחד בהחלט קשור לרעיונות המורכבים של המשכיות של זהות. איזה מכם הוא אתם? האדם שאתם היום, לפני 5 שנים, מי שתהיו בעוד 50 שנה? ומתי זה אני? השבוע, היום, בשעה זו, בשנייה זו? ואיזה אספקט שלכם הוא האני? האם אתם הגוף הפיזי שלכם, המחשבות והרגשות שלכם, הפעולות שלכם? קשה לנווט במים האחוריים האלה של לוגיקה מופשטת, ולכן נראה שכדי להדגים את המורכבות, ההיסטוריון היווני פלוטרכוס השתמש בסיפור על ספינה. איך אתם אני? לפי הסיפור, תזאוס, המייסד המיתולוגי של אתונה והמלך שלה, קטל במו ידיו את המינוטאור המרושע של קרטים, והוא חזר הביתה בספינה. כדי לכבד את המעשה ההירואי, במשך 1000 שנים, אנשי אתונה שמרו במאמץ על הספינה שלו בנמל, וכל שנה שחזרו את המסע. כל פעם שחלק מהספינה נשחק או נפגע, הוא הוחלף בחלק זהה מאותו חומר, עד שבנקודה מסוימת לא נשאר אף חלק מקורי. פלוטרכוס אמר שהספינה של תזאוס הייתה דוגמה לפרדוקס הפילוסופי שעסק בהמשכיות של זהות. איך כל חלק של דבר יכול להיות מוחלף, ועדיין הדבר נשאר אותו הדבר? בואו נדמיין שיש 2 ספינות. הספינה שתזאוס הגן איתה באתונה, ספינה א', והספינה ששימשה את האתונאים 1000 שנים מאוחר יותר, ספינה ב'. בפשטות, השאלה שלנו, האם א' שווה לב'? יש שיגידו שבמשך 1000 שנים הייתה רק ספינה אחת של תזאוס, ובגלל שהשינויים שנעשו לה קרו באופן הדרגתי, מעולם לא הייתה נקודה בזמן בה היא הפסיקה להיות הספינה האגדית. למרות שאין לשתי הספינות אף חלק זהה, שתיהן זהות מבחינה מספרית, כלומר שהן ספינה אחת, כך שספינה א' שווה לספינה ב'. עם זאת, יש שיגידו שתזאוס מעולם לא דרך בספינה ב', ונוכחותו בספינה היא מה שחשוב, כי היא הייתה הספינה שלו. היא לא יכלה לשרוד בלעדיו. אז, למרות ששתי הספינות זהות מספרית, הן לא זהות מבחינה איכותית. כלומר, ספינה א' לא שווה לספינה ב'. אבל מה יקרה כשנחשוב על הפיתול הבא בעלילה? מה אם כשכל פיסה של הספינה המקורית מושלכת, מישהו אוסף את כולן ובונה מחדש את הספינה המקורית? כשהיא גמורה, אין ספק ששתי ספינות פיזיות יתקיימו. זו שעוגנת באתונה, וזו בחצר של מישהו. כל אחד יכול לטעון לתואר הספינה של תזאוס, אבל רק אחת יכולה למעשה להיות הדבר האמיתי. אז איזו מהן היא הדבר האמיתי, וחשוב יותר, איך זה קשור אליכם? כמו הספינה של תזאוס, אתם אוסף של חלקים משתנים כל הזמן. הגוף הפיזי שלכם, התודעה, הרגשות, הנסיבות, ואפילו הדברים המוזרים בכם תמיד משתנים, אבל עדיין, בדרך מדהימה ולפעמים לא לוגית, אתם גם נשארים אותו הדבר. זו אחת הסיבות שהשאלה, מי אני, היא כה מורכבת. וכדי לענות עליה, כמו כל כך הרבה מוחות גדולים לפניכם, אתם חייבים להיות מוכנים לצלול לאוקיינוס חסר הקרקעית של הפרדוקס הפילוסופי. או אולי אתם תוכלו פשוט לענות, אני גיבור אגדי שמפליג בספינה חזקה במסע אפי. זה גם יכול לעבוד. מוכנים להמשיך ללמוד? צפו בסרטונים האלה כדי לאתגר את מה שאתם חושבים שאתם יודעים, או כדי ללמוד עוד על מה שאתם לא יודעים. הרשמו והמשיכו לספק את הסקרנות שלכם.